אני לא מבינה למה זה תקוע, זה לא זז. אני ממש מצטערת. שנייה, אני פשוט לא מצליחה. אה, סופרסטאר, קראת לי? תציל אותי, אני מנסה להוריד להם סרט, אבל זה לא זז. אמרו שיש כאן 100 מגה, אני לא מבינה. חומץ, סוכריה, עיניים לשמה, שישימו גם 1000 מגה. כבל תת ימי יש להם? לא? לא, אז מובי. פאוור אנג'ן! רואי, מתן, הסרט ירד. בזכות כבל האינטרנט התת-ימי של בזק בינלאומי, גולשי רשת הפאוור NGN נהנים מגישה טובה יותר לליבת האינטרנט העולמית ומגלישה בביצועים מהטובים ביותר במהירויות של 10 מגה ומעלה. למבצע ללא התחייבות, חייגו עכשיו. בזק בינלאומי.